ולתחום הוידאו, תחום שנהיה חשוב מאוד בעשור האחרון. לכל מצלמה יש יתרונות וחסרונות. אני חושב שמי שמרכזת את רוב היתרונות עם כמה שפחות חסרונות היא דווקא הניקון, ומאוד מפתיע לומר דבר כזה על מוצר של חברה שבשנים האחרונות היה נראה שהיא לא כך מתייחסת לעולם הוידאו. בואו נפרט קצת יותר. הקנון, יש לה את היתרונות הקנונים הרגילים, מערכת אוטופוקוס טובה, העדשות של קנון וכיוצא בזה, אבל יש לה כמה חסרונות שמאוד קשה לעקוף. הראשון הוא הקרופ 1.83 בצילום ב-4K. אז ההבדל, נניח בקנון בצילום סטילס, זה הפריים שנקבל, וברגע שנעבור לוידאו, דרך מוד, אינפו, ונניח AV, יש לנו את כל האופציות, זה הפריים שנקבל. זה הבדל די משמעותי, בואו נקליט קצת ממנו כדי לראות. עכשיו, בהדשת זום יש לנו כמובן את האופציה ללכת קצת אחורה, נניח לכיוון של 50, אפילו לכיוון של 35 כמעט, כדי להשוות את ה-70, בגלל שוב קרופ פקטור של 1.83. זה משהו שאולי בסדר כשיש הדשת זום, אבל גם הדשת זום בסוף מגיעה לקצה. אם רגע נעצור פה את ההקלטה ונחזור לסטילס, אפשר לראות מה ההבדל בין 24 מילימטר מפול פריים ל-24 מילימטר של הקרופ. ולמרות שהשוק עדיין לא צופה בחומרים ב-4K, יש הרבה יתרונות לצילום כזה, אם כדי לייצא ל-HD את האפשרות לעשות פריימינג מחדש, אם כי וואלה, צריך להתקדם עם השוק ואולי לשמור את הארכיון כבר ב-4K, אז בהקשר הזה קרופ כל משמעותי הוא בעייתי. קנון כן מתייחסת לזה, ואפשר לתאם עדשות AFS, עדשות שמיועדות לקרופ דרך המתאם, זו מצלמת הפול פריים הראשונה של קנון שנותנת את האפשרות הזאת, אבל עדיין מדובר בחסרון משמעותי. עוד עניין עם הקנון, שלדעתי משותף לכל המצלמות של החברה, המצלמה לא מבצעת איזשהו דאון סמפל, זאת אומרת, הניקון והסוני מקליטות יותר פיקסלים מאשר מה שנכנס ב-4K, ומבצעות איזושהי דחיסה שמייצרת קובץ חד יותר ממה שאפשר להשיג בקנון. הקנון פשוט עובדת מחתך של 3840 על 2160, וממנו מייצרת את ה-4K שלה, בגלל זה הקרופ. מה שנותן 4K קצת פחות חד משתי האחרות. אבל אולי החסרון המשמעותי של הקנון זה העובדה שאין בה מייצב על החיישן. נכון שהדשות כמו ה-24-105, ה-35-18 ועוד מגוון הדשות בליין ה-IF מגיעות עם מייצב, והמייצב האופטי עובד מצוין, אבל נניח עבודה עם הדשה קבועה כמו ה-50-12 או כמו המון הדשות קבועות שקיימות בליין החברה הישן, לא מתאפשרת ולא מאפשרת סוג של צילום run and gun, צילום מהיד, בו המייצב הוא יתרון מאוד משמעותי. בעיניי, שני אלה קצת מורידים את הקנון מהאופציות הריאליות. כשאני מצלם וידאו בפול פריים ב-4K, אני מאוד אשמח שה-4K יגיע ממלוא רוחב החיישן, זה מאפשר לי גם את עומק השדה הרדוד יותר, גם ביצועים קצת יותר טובים בתנאי חשיכה, ואם הוא בא ב-oversampling, זה בכלל עדיף. הוא יוצא איכותי יותר. אז בהקשר הזה יש לנו את הניקון ואת הסוני. כאן לסוני יש את היתרון שיכולה להקליט לשני כרטיסים. כאן חשוב לומר שבשנים האחרונות אנחנו מקבלים לא מעט דיווחים על קבצים שלא נסגרים במצלמות סוני. נכון שרוב הדיווחים נוגעים למצלמות אחרות, קצת נמוכות יותר בליין מה-A7-3, וברוב המקרים מדובר במצלמות שעבדו עם סוללה לא מקורית. בכל זאת זה משהו קיים, ואם זה קורה, לא משנה אם יש שני כרטיסים או ארבעה כרטיסים, הקובץ לא נסגר במצלמה. בכל אופן, הסוני יודעת להוציא וידאו ב-8 ביט 4.2.0, וגם בעבודה עם מקליט חיצוני, המצב לא משתפר בהרבה בעוד הניקון, וגם הקנון יודעות להוציא 4.2.2 ב-10 ביט. הניקון אמנם לא יודעת לעבוד עם לוג בתוך המצלמה, בניגוד לשתי האחרות, אבל הפורמט השטוח של ה-FL נותן משהו ממה שהלוג נותן, ובקבצים של 8 ביט גם ככה הלוג הוא בעייתי. כאשר נחבר מקליט, נניח אטומוס נינג'ה V, אפשר להקליט ב-4K עם N-Log, הלוג של ניקון, ישירות למקליט, מה שגם פותר את בעיית האמינות של הכרטיסים בעבודה עם SSD'ים חיצוניים, וגם מאפשר איכות יותר גבוהה. עוד דבר אחרון, המייצב בניקון עושה רושם קצת יותר טוב מהמייצב בסוני. יש טענות שזה קשור לגודל המאונט ולמייצב, יש טיפה יותר לאן לזוז בתוך המאונט העצום הזה, לא בטוח אם הטענות האלה נכונות.
גם הניקון וגם הסוני מקליטות אין קאמרה ב-100 מגביט לשנייה, והקנון יודעת להקליט ב-480 מגביט. זה נשמע כמו יתרון גדול, אבל בפועל לא בטוח שהוא כזה משמעותי, שוב, בגלל היתרונות האחרים של שתי המצלמות האלה, ובגלל שבסופו של דבר כולן מקליטות 8 ביט ב-420. ייתכן שזה בעיקר אומר יותר מידע על הכרטיס, בגלל דחיסה טובה פחות מבשתי המצלמות האלה. זה משהו שנצטרך לבדוק טיפה יותר לעומק כשהמצלמות ייכנסו קצת לשוק. אם דיברנו על פרספקטיבה מערכתית, צריך לומר, הניקון היא המצלמה היחידה שיודעת לעבוד בווידאו, בפוקוס אוטומטי, עם עדשות של ניקון. אם יש לכם ליין של עדשות ניקון, זו המצלמה ללכת איתה. הקנון אומנם מוגבלת ביחס למצלמות האחרות, אבל עדיין מדובר באחת המצלמות הטובות של החברה לצילום הייבריד, זאת אומרת לצילום וידאו וסטילס, כאשר ה-1DX שעולה הרבה יותר ממנה כן נותנת כמה דברים טובים יותר בתחום הוידאו, ובכל זאת זו יודעת להוציא 422 למקליט חיצוני, וקצת טובה יותר מה-5D Mark 4 שהיא מצלמה פופולרית מאוד לצילום וידאו. גם את זה צריך לקחת בחשבון. בהקשר של סוני, מדובר במצלמה הזולה ביותר שמאפשרת להקליט 4K בפול פריים, ועושה את זה מצוין. בהחלט מצלמה שכדאי לשקול לכל מי שנמצא או נמצאת במערכת של סוני.